כפר סבא, ערב טוב קהל הקדוש, לילה טוב יותר נכון. בשם השם נעשה ונצליח, קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, בכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל נגיד שהשיעור הזה בעזרת השם הוא להצלחת כל משפחת אליהו, השם ישמרם ויחיים, ולמשפחת ביטון היקרים, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה בעזרת השם. שהשם ישמור אותם בזכות השיעור תורה הזה שהם הסכימו היום בימים כאלה לוותר עליו ואמרו שהם בכל לא תרצו שכן יהיה שיעור תורה להצלחתם ולהצלחת כל עם ישראל בעזרת השם. שהשיעור הזה יהיה מגנה ומצלה על כל עם ישראל בכל מושבותיהם ובפני כל אויבינו הארורים, חרבם תבוא בליבם עוד הלילה בעזרת השם, וגם להצלחת כל החיילים וכל כוחות הביטחון ביבשה, באוויר ובים, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם בעזרת השם, ושהשם יתברך ייתן לנו כוח ושנצליח בכל המלחמות. אני אגיד לכם ככה איזה משהו לפני השיעור, אולי אפילו את השיעור הזה התחלתי אותו לפני 4 ימים בחריש, וזה שיעור שהתחלתי אותו ודרשתי אותו 15 דקות על השעון, 16 דקות בעצם אפילו יותר נכון. ואז הקדוש ברוך הוא החליט לעשות לנו הקדמה לראש השנה, שאמרנו בכל התפילות בימים האחרונים, עלה אלוהים בתרועה אדוני בכל שופר. הקדוש ברוך הוא החליט להעביר שופר בכל הארץ כדי שנשמע אותו. אני מבטיח לכם שהמיירט היה ממני בערך 100 מטר מחוץ לבית כנסת שאני הייתי בו. כל האנשים שהיו בתוך הבית כנסת, כולל עבדכם הנאמן, היו לבנים כמו סיד מרעש האזעקות ומרעש המלחמה שהתחיל בחוץ, ואנשים לא ידעו את הנפש שלהם שהם ראו איך יוצא כיפת ברזל אחרי כיפת ברזל אחרי כיפת ברזל, ואנשים שם חוזה מורד התחילו לרעוד. אני אומר לכם שבאותם הרגעים, סליחה שאני אומר את זה ככה, כן? אף אחד לא חשב כמה עוקבים יש לו באינסטגרם, או כמה לייקים יש לו באותו רגע על הסטורי שהוא העלה. אף אחד לא חשב על שום דבר. הוא חשב על איך אני ניצל מהתופת שמפציצים אותנו עכשיו. חלק מהאנשים התחילו לפקוט, חלק מהאנשים שהיו שם התחילו לרעוד, והתחלנו פשוט באמצע המקלט שהיינו, אמרנו שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, כולם התחילו לבכות. שאתה מרגיש שאומרים לך שכל הארץ בצבע אדום, שהקדוש ברוך הוא מעביר את השופר שלו כרגע בכל הארץ. נגיד לכם למה אני התחלתי דווקא עם זה, אולי זה לא מתקשר לשיעור שלי באופן ישיר, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו על אחד מפילי הטבע שיש לנו, כמו שהגמרא אומרת את זה. הגמרא אומרת ככה, אמר רבי אלכסנדר, אמר רבי יהושע, לא נבראו רעמים שיש לנו וברקים שאנחנו רואים אותם, אלא לפשוט הקמומיות שבלב, ליישר את הלב של האדם. למה הקדוש ברוך הוא עשה את מה שהוא עשה בשמיים, ברקים ורעמים? זה כדי שמי ששומע את זה, הלב שלו ישר יתיישר. למה הקדוש ברוך הוא העביר לנו את השופר הגדול הזה, הצבע האדום הענק הזה בכל הארץ? אני אומר לכם, כדי ליישר לנו את הלב. כי הלב שלנו כרגע הוא לא במצב ישר. הלב שלנו כרגע לא הולך בדרך השם. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר את הגמרא ככה, בזמן הזה, והאלוהים עשה שיראו מפניו. למה הקדוש ברוך הוא עושה את הרעשים האלה? תדע לך, אני פה. הקדוש ברוך הוא מעביר שופר גדול בכל הארץ בימים האלה, במיוחד בצפון הארץ, ואם זה נוגע למרכז, הוא מאותת לנו, כמו שאומרת הגמרא, כמו שאמרנו עכשיו בראש השנה, בשופרות, בזיכרונות, למי שהלך לבית כנסת, ולמי שלא, אני מאמין שהוא שמע את התקיעות, גם שהוא לא הלך, להגיד לך, אני פה. אני אגיד לכם, לפעמים אני מגיע לשיעור תורה, וזה קורה לי בחצי שנה האחרונה, לי זה קרה באופן אישי
פעמיים שלוש לפחות. אני מגיע לשיעור תורה, למגר איזו תופעה מכוערת, מה שאנשים מבקשים ממני לדבר. היום לא ביקשו שאני אדבר על איזה נושא מסוים, עשיתי אותו מדעתי. מבקשים ממני אדבר על איזה נושא מסוים, שבנושא הזה אני מזכיר משהו שלא נוח לו עם הציבור. ואחרי זה, אם אני עושה שיעור על הימורים, אז מדברים על זה. אם אני עושה שיעור שהוא קצת קיצוני ונגעתי לאיזה מישהו שם באיזה משהו שהוא עושה אותו, אז אחרי השיעור הוא תופס אותי בחוץ ואומר לי, הרב, תקשיב, אתה קצת, אתה קיצוני קצת. אבל אז, זה קרה לי בחצי שנה האחרונה, שלוש פעמים, שאני זוכר אותם, שבן אדם אמר לי, שלושה אנשים שונים, שאני זוכר בוודאות, אין בשיחת טלפון, אין בפנים מול פנים, שאמרו לי שאני קיצוני, שאני מדבר על דברים שלא יכולים לקרות. ואז הם באו לי עם אחד בבני המשפחה שלהם. אחד זה היה עם האחיין שלו, אחד זה היה עם אחותו, ואחד זה היה עם הבן שלו. ששלושת הדברים שאמרתי אותם בשיעורים שונים, לא קשור, אמר לי, הרב, מה שאמרת קרה אצלי בבית. אמרתי לו, תראה, לאחד מהם לפחות אמרתי את זה. תכף אתם גם תבינו על מה אני מדבר, כי אני נותן לכם איזו הקדמה קצרה, שתבינו שמה שאני מדבר בשיעורים, ברוב הפעמים, לא בכולם, זה דברים שאני שומע אותם, ואני מביא אותם לשולחן של השיעור. למה אני מביא את זה? תדע לך, הבן אדם הזה נשרף, אני לא רוצה שתשרף כמוהו. הבן אדם הזה נחבל, אני לא רוצה שיהיה לך חבלה כמו שלא היה. הבחורה הזאת, הצדיקה, נפלה, אני לא רוצה שאת תפלי במקום שהיא נפלה. כל התורה כולה, אומר דוד המלך, זה סור מרע ועשה טוב. אני יודע שאני מסתכן בזה במרכאות, שאנשים אולי לא יאהבו לשמוע את השיעורים שאני מדבר, והזהיר אותי כבר הרב שלי, ואמר לי, תדע לך שהרבה אנשים לא אוהבים רבנים שמדברים על סור מרע. הרבה אנשים בקהל רוצים לשמוע כמה שהוא צדיק. היא רוצה לשמוע כמה שהיא צדיקה, כמה שהיא הולכת בדרך נכונה. רק אל תגיד לי שאני עושה משהו לא נכון. אל תזיז אותי מהמקום שלי. ברגע שהזזת אותי מהמקום שלי, זה כואב. אני מסתכן בזה. אבל אני מסתכן בזה ואני יודע שזו הדרך הנכונה באמת. כי אם בסוף השיעור, למרות שאני יודע שאני הולך להגיד פה כמה דברים שהם לא הראו פה להרבה אנשים, אני יודע שבסוף השיעור הזה, אני אצא מפה עם מישהו שישבתי לו על המצפון. לפחות שהוא ידע לפני שהוא הולך לעשות משהו, זה יעדד לו בראש הדברים שאמרתי אותם, שהוא לא יעשה אותם. או שהוא גם מתכוון לעשות משהו, שהוא לא יעשה אותו. כי כל התורה כולה, אומר דוד המלך, מי האיש החפץ חיים? ככה אומר דוד מלך ישראל. אוהבים לראות טוב, נצור לשונך מרע, שפתיך מדבר מרמה, מה זה? כל דברים שאל תעשה אותם. סור מרע ועשה טוב. קודם כל תפסיק לעשות דברים רעים. אתם יודעים, היום אנחנו בעזר השם, אנחנו נעשה אחרי זה סליחות, אחרי השיעור. אני רוצה להגיד לכם משהו, שבן אדם מגיע לסליחות, אולי אני אחדש את זה פה למישהו, הוא לא מגיע לשיר. הוא לא מגיע לעשות טיק טוק למרום עם מרומים, הוא לא מגיע לשיר אדון הסליחות, זה לא ערב שירה. זה ערב שבו אנחנו מבקשים סליחה מהבורא יתברך. זה מהערב הזה, מעשרת ימי תשובה האלה שהתחלנו אותם לפני שלושה ימים, בן אדם צריך לצאת חדש. אני בא לבקש סליחה על דברים שאני לא חוזר עליהם יותר. למה היה חשוב לי ההקדמה הארוכה הזאת? ואני לא בא לדבר פה על אף אחד. אני בא לדבר על עצמי, אני בא לדבר על אנשים שהם קרובים אליי, אני בא לדבר על דברים שאני רואה אותם ביום יום. אני לא מכוון פה לאף אחד, אני מכוון שאנשים שירו את השיעור הזה, בין פה, בין בבית, התחזקו מהדבר הזה, כי אני חושב, אני לא חושב, אני בטוח, שזה הרעה החולה הכי גדולה שיכולה להיות לבן אדם.
הכי גדולה שיש. אומר הרמב״ם הקדוש, דרך בריאתו של אדם, שככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחרי רעיו וחבריו, ונועה כאנשי מדינתו. אומר הרמב״ם הקדוש, תדע לך, האנשים, החברים, החברות שבהם אתה נמצא, שבהם את נמצאת איתם, אומר הרמב״ם, אומר, תדע לך, האנשים האלה יכולים לקחת אותך, או למטה או למעלה. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצורה הזאת, שהוא נמשך אחרי רעיו וחבריו. אם תהיה, תזכרו, אני אחזור על זה כמה פעמים בכל השיעור, אם תהיה צדיק בין רשעים, צדיק בין נרקומנים, צדיק בין מאמרים, צדיק בין אנשים שמכורים לכל מיני דברים רעים, תדע לך, אתה טיפול ממדרגה של צדיק. לא הרב, אני אחזיק מעמד, אתה לא תחזיק. לא הרב, אני בטוח, הם לא יצליחו להפיל אותי, הם יפילו אותך. כי דרך בריאתו של האדם, כך הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, שאנחנו נמשכים אחרי הרעים שלנו והחברים שלנו. לא יעזור. ניתן לכם איזה דוגמה לאחד הצדיקים הכי גדולים שהיו אי פעם לעם ישראל. אומרת הגמרא, השם שלו זה יוחנן כהן גדול. אומרת הגמרא עליו שהוא היה משמש, מה זה משמש? היה כהן גדול 80 שנה בבית המקדש. 80 שנה הוא קודש קודשים. עכשיו אני אגיד לכם למה אני אומר את זה ככה, כי מי שנכנס לקודש הקודשים ביום הכיפורים, קודש הקודשים אסור שהכהן גדול יהיה לו מחשבה רעה בראש. אפילו שם, הוא חושב על משהו אחר שזה לא השם, הוא מת במקום. אומרת הגמרא, 80 שנה יוחנן כהן גדול, הכי צדיק שיש בדור, נכנס לקודש הקודשים והוא יוצא חי. 80 שנה ככה. קודש קודשים של בן אדם. ואומרת הגמרא עליו במסכת ברכות, שבסוף ימיו הוא כפר בעיקר. שמעתם? הוא נהיה כופר. למה? ועליו נאמר, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, שהרי יוחנן כהן גדול שימש בכהונה גדולה 80 שנה, ובסוף נהיה צדוקי. מה זה צדוקי? הוא לא מאמין, הוא לא מאמין בתורה שבכתב, הוא לא מאמין בתורה שבעל פה. הוא פתאום כפר בתורה. פתאום הוא נהיה בן אדם, השם ירחם. אתם יודעים מה אומרת הגמרא? למה הוא נהיה כזה? השאלה נמצאת בתוך התשובה, היא כבר נמצאת בתוך השאלה. כמו מי הוא נהפך להיות? כמו צדוקי. אומרת הגמרא, אתם יודעים מי נהיו החברים שלו? אנשים כופרים. לא הרב, איידג, אני אקרב אותם. אתה לא תצליח. אל תדאג, אני אשנה להם את המחשבה. אתה לא שם. הרב, אני אשנה להם את הדעת. אין סיכוי. איך אמר לי פעם הרב רונן? יש מצווה לקרב, אבל לא להתקרב. על אהרון נאמר, היה מקרבם לתורה, לא מתקרב אליהם. התקרבת אליהם, אתה צדיק של הדור, נשרפת. ככה אומרת הגמרא. על מי? על הבן אדם הכי צדיק שיש. תמיד שאני אדבר עליו, אני כולי רועד, כי אני אומר לעצמי, בוא נה, אם זה קרה, לא. מי אנחנו בכלל? אם הוא כפר בסוף ימיו, שהוא היה משמש בכהונה גדולה ביום הכיפורים, כל עם ישראל ניצל בזכותו 80 שנה. והוא בסוף, תראה מה קרה לו. אז מי אנחנו בכלל? אתם יודעים שיש את הימים של אישה באב, אז יש איזה ממרה כזאת בגמרא. אני אומר לכם, מי שיקח את השיעור הזה ולא רק ייקח וישמע אותו, אלא ייקח ויישם אותו, החיים שלו ייראו אחרת לגמרי. אני ככה בחצי בשיעור, אני אגיד גם עוד איזה משהו על הנושא הזה, אבל חשוב אני אגיד את זה כמה דברים שהם לא כאלה פשוטים, אבל אני רוצה שתיקחו מהשיעור הזה רק את הדברים הטובים.
אני לא מתכוון לפגוע באף אחד, אני רק אומר, לפני שאני אומר פה משהו שלא ישמע, חשוב לי שאנשים יקבלו את זה באהבה. כי באתי להשתנות, ואולי, אולי לנסות גם לשנות למישהו את המחשבה. אומרת הגמרא שיש דבר כזה שנקרא התחלתא דפורענותא. אומרת הגמרא, איפה התחילה הפורענות שהחריבו את ירושלים? הרי לא ביום אחד החריבו את בית המקדש, נכון? קודם כל היה צום י"ז בתמוז, נכון? על מה זה? נפלו החומות, נשרפה התורה, נכון? רק אז, אחרי כמה זמן, אחרי איזה שבועיים שלוש הגיעו לבית המקדש והחריבו אותו. אתם יודעים שאני שואל אנשים, בין בנשים, בין בגברים, בין את ההורים שלהם, בין אנשים שהם ממש ממש הם איתי וקרובים אליי. תגיד לי, איך נפלת למקום שנפלת אליו? איך הגעת לזה שאתה ילד בן 19 עם חוב של 900 אלף שקל למלווים בריבית? איך זה קרה? איך הגעת לזה? איך אתה היום ילד בן 22, יותר נכון, אני פגשתי מישהי, ילדה בת 23, שהיא לא נפלה לסמים, היא התרסקה לסמים. היא נרקומנית מהשורה הראשונה, אף מקום לא יכול, אף מקום לא יכול לעזור לה. סליחה שאני ככה אומר את זה. איך זה קרה? תדעו לכם, אף אחד לא התחיל מהרואין, אף אחד לא התחיל מלבן, אף אחד לא התחיל מירוק, אף אחד לא התחיל מסיגריה. הוא התחיל מזה שהוא פגש את החבר הזה, שזה היום הכי שחור בחיים שלו. שמה זה התחלת דפורנותה. לא ישר נפלו החומות. איפה הכל מתחיל? בחבר הזה. שזה לא חבר, זה חרב. כי אותיות זה חרב. חבר זה חרב. גם חברה זה חרב. איפה התחלת עם כל המהלך הזה? הרי לא התחלת ישר בזה. זה ביום לא שהתחלת לגעת בזה. זה ביום שפגשת את החבר שלך, שהחבר שלך הוא זה שהפיל אותך. החבר שלך הוא זה שעשה לך רע. אתם יודעים שאני הכנתי את השיעור הזה, אז אני לא מעורה בכל מה שקורה בקרב החבר'ה הצעירים. אז אני שואל, אני בודק, אני מתעניין. אתם יודעים שאני בדקתי שהדוסה מורכב מ-12 סוגים של סמים קשים? הדוקטור הזה שכולם באים ואומרים עליו וצוחקים עליו, אתם יודעים שזה אחד הסמים במקום השני שהרבה בחורים צעירים בין גיל 18 ל-24 מגיעים על זה לבית חולים במצב קשה עד לאנוש. אנוש לגמרי. הרב, זה צחוקים, זה בלגן. זה לא צחוקים, אתם יודעים למה? אני אחרי זה פוגש את ההורים האלה, שגידלו את הילדים שלהם עד גיל 20, 22, 23, ואז אני קולט שהם נפלו, הם לא נפלו, הם התרסקו, והילד שלהם כבר לא יחזור להיות הילד שלהם אף פעם יותר. מאיפה הדבר הזה מתחיל? אומר הרמב״ם, אדם נמשך אחרי אנשי מדינתו, אדם בבריאה שלו נמשך אחרי אנשים רעים. מה רב, אבל זה חבר שלי של 10 שנים. נכון. נכון. תעזוב אותו עכשיו. מה רב, אבל זאת חברה שלי, אנחנו מהגן ביחד. מזל שתפס אותך עכשיו. ולא מאוחר מדי. וצריך אחרי זה לגרד אותך מהרצפה. כי תראי באיזה מצב את נמצאת היום. תראי באיזה מקום את נמצאת היום. בחורה הזאת בת 23, אני בחיים שלי לא אשכח את השיחה איתה ועם אבא שלה. אתם יודעים איפה הכל התחיל לכולם, כל מי שדיברתי איתו? מאותו חבר שהלך ולקח, ובוא תהיה, בוא, ומה אתה, ומי אתה, ואל תהיה כזה חנון, אל תהיה כזה זה, ואתה כזה יבשה, ואתה כל הזמן לא זה. ואיזה אנשים טובים. אורן, איזה אנשים טובים, אתה לא מאמין, איזה ילדים טובים. הם בכלל לא במקומות האלה. לא תגיד, תפסתי אותם באיזה מקום שמיועד לפורענות. אתה יודע, שכונת התקווה, מקומות כאלה. עוד השרון, אנשים
איזה משפחות, לאבא שלך לא חסר כלום. מה נפלת לזה? איך נפלת לזה? הכל משותף לא רק דבר אחד. אתה יודע מה זה? חברה רעה. חברה מדרדרת מאוד את הבן אדם. ואפילו תזכרו, יהיה צדי גמור, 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 בסוף הוא יהיה גמור. אין מה לעשות. אני אומר להרבה אנשים, אתה רוצה לקחת לעצמך איזה משהו? איזה משהו טוב? לקראת השנה החדשה? להחליף חברה, להחליף אווירה. אתה מחליף את כל האיכסה שהיית עד היום, אתה לא מאמין איזה כיף יהיה לך. אתם יודעים שאחד הסיפורים הכי קשים שנתקלתי בהם בשנה האחרונה, שאני אומר לכם, אני חוויתי את זה ממש ביחד, זה היה בדיוק לפני שנה. בול. מור מאיר בן לינדה, השם יקום דמו, נדבח בנובה, בחור, המשפחה, כולם מספרים איזה אנשים טובים, אין דברים כאלה. בשביעי לתשיעי הוא התחתן, בשביעי לעשירי הוא נהרג. פגשתי אלמנה חודש ימים. אלמנה בת חודש ימים היא הייתה נשואה. הייתי גם בשבעה שלהם, הייתי גם בחודש שלהם. אני לא רוצה להגיד לכם איזה מראות אני ראיתי. אבא מספר לי בדמעות, אבא שלו אילן, הרב, אני אומר לך, אני בוטח בשם ב-100% הרב, ב-1000% שהוא הכל, מה שתגיד לי. אני יודע שהכל מהמי את השם, זה בטוח, אני גם לא כועס על אף אחד. אומר לי, מור שלי שומר שבת. באו אליו החברים, שכנעו אותו. לא דיברתי מילה. אמר לו, תרמו, אמר להם, אבל זה שמחת תורה, ואמר להם, זה שבת. שכנעו אותו, הלך. זהו, ולא חזר לי הביתה. אומר לי, אני אומר לך עוד פעם, הרב, אני לא מאשים אף אחד, שלא תבין אותי לא נכון. אבל איפה התחילה הפורענות? של החברים. חברים יכולים להוריד אותך מכל מדרגה שהגעת אליה אי פעם. אין בה כסף, אין בה חיי משפחה, אין בחברה, אין ברוחניות, בדת, במה שאתם רוצים. כי במקום הזה שאתה נמצא בו, המקום הזה שאתה הגעת אליו, היה איזה אמרה פעם. תגיד לי מי חבריך, אני אומר לך מי אתה. זהו, כבר אין את האמרה הזאת יותר. תגיד לי מי חבריך, אני אגיד לך מה העתיד שלך יהיה. אם תגיד לי מי החברים שלך, אני אגיד לך גם מה העתיד שלך יהיה. מתוח. 100%. יצאתי משיעור ברחובות, אבא אחד אמר לי, אני לא יכול להתמודד עם האובדן. אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, הבן שלי, הרב, אני מקלל את היום הזה, אני בחיים לא אשכח את התמונה הזאת שלה, לא אשכח את זה. אני מקלל את היום הזה שחבר שלו נכנס אלינו הביתה עם מזוודה. אמרתי לו, איזה מזוודה? אומר לי, מזוודה של פוקר, של טקסס הולדם. אני מקלל את היום הזה, הוא אומר לי. לו, אבל מה, למה אתה? אומר לי, מאז שהוא נכנס אלינו הביתה עם הדבר הזה, הרס לי את החיים. הבן שלי ידרדר. אתה יודע שאני ואשתי היום גרים בסחירות? אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אני מכרתי את הבית. אמרתי לו, איך הגעת ממשחק חברים אתה מכרת את הבית? אמר לי, לא הרב, זה היה לפני שנה וחצי. הבן שלי כבר התחיל לשחק במקומות הגדולים. אמרתי לו, ומה? אומר לי, מכרתי את הבית, שילמתי את הכסף, כל החובות שלו. הוא הסתבך אחרי זה עוד פעם, הוא התבייש. הוא לא רצה להגיד לי. בבוקר אני מצאתי אותו שהוא תלוי בחדר שלו, עם חבל. הוא לא יכל להגיד לי שהוא עוד פעם הסתבך. איזה יום הוא מקלל לאבא הזה? האבא הזה מקלל את היום שהחבר הזה
נכנס הביתה עם המזוודה הזאת. כי הכל מתחיל מהחברים. הכל מתחיל מהחברות, הכל מתחיל מהחברה, הכל מתחיל ממה שאתה היית ושמת. אתם יודעים, יום אחד שמעתי את אחד הרבנים שהוא אומר, תראה מה זה, אתה יושב עם חברים שלך עכשיו בתוך החדר, שחקים סוני, סיגריות, יושב, אוכל, זה, פה, שם, אתה לא שם לב, נכון? הכל טוב. פתאום אתה מקבל טלפון, רגע, אתה יוצא רגע החוצה, יש עלי רעש, אתה חוזר, אתה אומר, איך אתם יושבים פה? איזה ריח יש, איך אתם יושבים פה? מה, אתה ישבת פה לפני דקה, אתה לא הרחת? לא. אתה יודע למה? כי אתה היית איתם. בן אדם רגע אחד יוצא מהמקום שהוא היה בו, עם החבר'ה האלה הלא טובים, החברה הרעה הזאת, ואז הוא מתנקה, הוא חוזר, איך ישבתם פה? איך אני ישבתי פה? איזה סירחון. אומרת הגמרא, שהיה אחד שהוא היה ראש השודדים. מה שסיפרתי לכם עד עכשיו זה היה צחוקים על ידו. דברים מאוד קשים דיברו על ריש לקיש. הגמרא אומרת, דברים הכי קשים שאתם יכולים לחשוב, הוא היה ראש המאפיה, לא ראש המאפיה הסיציליאנית הכי גרוע שיש. יום אחד הוא הולך על שפת הנהר עם השודדים. פתאום הוא רואה איזו אישה יפה, חוץ מכבודכם, כן? היא מתקלחת עם השיער שלה ועם הזה, בתוך הנער. ריש לקיש נותן קפיצה, מפה לפה טק נופל בתוך הנער. מסתובב? גבר. אמר לו, מה זה? היופי שלך זה לנשים? איך אתה יפה ככה? הוא ראה את הפאות של רבי יוחנן, אני חושב שזה שיער ארוך. אמר לו, היופי שלי זה לנשים? אבל הכוח שלך זה לתורה? איך קפצת מפה לפה? איך עשית את זה? אמר לו, טוב, טוב, אני הולך. אמר לו, עצור. אמר לו, מה? אמר לו, חכה רגע, אל תלך. אמר לו, מה קרה? אמר לו, אתה רואה אותי ככה יפה? אמר לו, כן, בטח. תסתכל עליי איזה יפה אני. אמר לו, כן. אמר לו, בוא, יש לי אחות, בדיוק יפה כמוני. בוא אני אכיר לך אותה, תתחתנו. אמר לו, באמת? אמר לו, כן. תנאי אחד. מה? אתה חוזר בתשובה. אמר לו, יש לך כוח לתורה, אתה חוזר בתשובה. אומרת הגמרא מסכת בבא מציעא דף פי דלת, רבי יוחנן מלמד את ריש לקיש את כל התורה. משנה, מקרא, תלמוד, הכל. עשה אותו מראש השודדים לראש האמוראים. הכי חזק, הכי גדול. מה הציל אותו? מה הציל אותו ממיות ראש השודדים? הוא החליף חברה. הוא החליף קידומת. אני כבר לא ראש השודדים יותר. אני נהייתי ראש הרבנים. איך זה קרה? תדעו לכם, אומר המהרש"א, בכל יהודי פה שיושב ובכל יהודי בעולם יש לו פוטנציאל שהוא לא מממש אותו. זה בשפה שלנו, כן? יש לו כוחות אדירים שהקדוש ברוך הוא נטע בו להיות גדול. בכל יהודי יש את זה. לכל יהודי יש ייעוד בעולם. ככה אומר המהרש"א. רק אנחנו לפעמים מתעצלים כדי לבוא ולחפש אותו. בן אדם יכול למסור נפש, כמו שריש לקיש, עכשיו הוא מסר. לנסוע לחד ושלום לאיזה מישהי, עד לדימונה עכשיו. ייסע. אבל תגיד לו, בוא, יש איזה שיעור תורה. בוא, איך הוא מארגן ערב של מועבד, וזה מביא פיצוחים, וזה מביא את האלכוהול. בוא תארגן שיעור תורה. יש לך את הכוח הזה לעשות את זה. אתה רואה שאתה משקיע במשהו. תשקיע. אתה יודע לבוא ולקבץ אנשים. תקבץ אותם לתורה. זה מה שרבי יוחנן אמר לריש לקיש. עצור, אל תלך, אני מזהה בך את הפוטנציאל, אתה תהיה גדול. רק מה, תבטיח לי שאתה
שאתה חוזר, שאתה חוזר בתשובה. זה ככה היה. ומה הציל אותו? הציל אותו בזה שהוא החליף חברה. יש מישהו שאני מכיר אותו, כל היושבים פה, אני בטוח שהם גם מכירים אותו. הוא בתהליך של התחזקות כבר איזה שנתיים. הוא היום ברוך השם עושה הכל. ברוך השם, הוא גם לומד תורה, הוא גם שומר שבת, הוא גם מניח תפילין. בחור כארז, רק מה יש בעיה אחת? מה? את העולם הפשע שהוא היה בו, הוא לא מצליח להשתחרר ממנו. לא מצליח. מלא ערב תתפלל עליי, אמרתי לו. יש דבר אחד בעולם שהוא לא ביד השם. איך הרב, איך אתה מדבר? אמרתי לו, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אתה בוחר מה לעשות. השם לא יכול לבחור בשבילך. אתה בוחר עם מי ללכת, אתה בוחר מה לא ללכת, אתה בוחר איפה ללכת, אתה בוחר הכל. השם לא מחליט בשבילך. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. רבותיי, מי שרוצה ללכת בדרך של חטאים ואנשים רעים, השם יפתח לו, ככה הגמרא אומרת. בדרך שבה אדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אשרייך, מוליכים אותו. בדרך שבה אדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. אם רוצה להיטמע, פותחים לו. אם רוצה להיטהר, מסיים בידו. אתה רוצה להיטהר, יופי. מהשמיים ישלחו לך רב צדיק שיוליך אותך. יחליפו לך את התפילין. אין לך תפילין, יגיע תפילין עד אליך. ייקחו אותך לבית כנסת, ייקחו אותך לשיעורים לבד. רק מה? אתה צריך מה? לרצות. אבל אם אתה רוצה ללכת בדרך השנייה, בוא, יש מלא אלכוהול, יש מלא, בוא, רק תבוא, פותחים לו, תטמע, אין בעיה. אבל מי שרוצה להתאר, חברה טובה, יסייעו אותו. אחי, ככה. תדעו לכם, שאני אחד את השיעור הזה, התחדשו לי המון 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 דברים שאני לא ידעתי אותם. אנשים קרובים, עזבו אנשים קרובים אליהם, מאוד, של שנים. אומרת הגמרא, אומרת התורה הקדושה, ויאמר אברהם אלות, אל נא תהיה מריבה ביני וביניך, בין רואי ובין רואיך, כי אנשים אחים אנחנו. אומר לו אברהם אבינו ללות, הבן דוד שלו, שותפים, אחים. אמר לו, תשמע, אני לא רוצה שנריב יותר. אתה תתפוס צד, אני תפוס צד שני. אומר לו, הלא כל הארץ לפניך, ייפרד נא מעליי. למה? אברהם הבין שהרועי צאן שלו מתחילים לעשות גזל. אני גזל? בן אדם לא יכול להיות על ידי כזה. אבל מה, זה אח, זה דם, זה שותפות, זה. אמר לו, הוא עושה גזל להתראות. אמר לו, אם השמאל וימינה, אם אתה הולך שמאלה, אני הולך ימינה. ואם הימין ואני השמאלה, אתה בוחר, רק תלך. כי אני ואתה לא יכולים להיות באותה כפיפה. למה? אתה תביא אותי להיות גזלן בדיוק כמוך. לא אתה, הרועי צאן שלך. הם אוכלים מעשב שלו שלהם. תראו לאיזה, לאן הם ירדו. לאיזה, בסדר, זה עשב של כולם. לא, זה עשב של מישהו. אם עכשיו אני, מה, אבל אתה, אבל אתה לא מכיר לי טובה. היינו ביחד הרבה שנים, אברהם. מה, אני, שהיה צריך שם לשתוק, אני שתקתי, זה, כן. תמיד שיהיה לכם הכרת הטוב לאנשים שהיו איתכם. אבל תמיד תישארו בהכרה. יהיה לכם הכרת הטוב להרבה אנשים, טובים. אבל תמיד תישארו בהכרה. שזה לא יוביל אתכם להשותפות, החברות, שזה לא יוביל אתכם אף פעם למקומות שהם לא טובים. וזה יכול לפגוש הרבה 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 אנשים בדרך, תאמינו לי. אני חווה את זה ושומע את זה כל יום. אפילו באנשים הכי קרובים אליך בעולם. אפילו זה אח שלך. אפילו זה אח שהוא חורג. אפילו זה לא אח שהוא חורג. זה אח שלך באמת. שאומרת שרה לאברהם אבינו, ותאמר לאברהם, גרש את האמה הזאת ואת בנה, כי לא ירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. ישמעאל ויצחק, אפילו שהם באו מאותו אבא, הם לא יהיו ביחד. למה? הוא מוריד את הבן שלי לתרבות רע. הוא מוריד את הבן שלי למקום רע. הם לא יהיו ביחד.
לפעמים אני שואל הורים, תגיד לי, לא אכפת לך מהילד שלך? לא אכפת לך עם מי הוא מסתובב? זה לא מעניין אותך, איפה הוא הולך, עם מי הוא הולך? לא, הוא כבר גדול, הרב, הוא כבר גדול, הוא כבר אדון לעצמו. הוא אדון לעצמו? תגיד לי, ואם הוא יעצר עכשיו, אתה תלך לבית סוהר וזה? מה, בטח. אבל הוא אדון לעצמו, לא? אתה צריך לדאוג לזה שהוא לא יהיה במקומות של אנשים שיכולים להוביל אותו לשם. כמו שהתורה דאגה ככה, כמו שההורים שבתורה דאגו ככה לילדים שלהם. אתם יודעים מי זה היה יעקב אבינו? אתן לכם רגע איזה שנייה. אמר לו אח שלו הגדול עשיו, בוא נהיה ביחד. בוא אני ואתה נהיה ביחד. מה אומר לו? יעבור נא אדוני לפני עבדו ואני אתנהל עליתי לרגל המלאכה עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. יעקב אף פעם לא נפגש עם עשיו. אמר לו, אבל אני אבוא אליך. אמר לו, אבל אני ואתה לא יכולים להיות ביחד. בלב הוא אמר את זה. כי אם אני אלך איתך אני אבוד. אח שלו! דם שלו! תאום שלו! אני ואתה לא יכולים להיות ביחד. מה, אבל הרב, זה אחי, זה. בואו אני אגיד לכם איזה משהו. שתיקחו תמיד הכל בחיים בערבון מוגבל. ואם לא, הקדוש ברוך הוא הביא לי את הסיפור הזה עד לפה, רק בשביל שאני אספר אותו היום פה מול המצלמות ומול הקהל הקדוש פה, אני לא מאמין שאני שמעתי אפילו את הסיפור הזה. בחור אחד מארצות הברית, בזמן הקורונה, שכולם לא היה להם ולא היה להם, לא היה. ולהפך, באותו זמן הוא גדל והוא עוד התעשר ונהיה לו עוד כסף ככל שהוא עלה, אח שלו יותר התרסק. עד שאח שלו פשט את הרגל, אח שלו הקטן, וסגר את החברה. בא אליו אח שלו הגדול, לאח שלו הקטן, אמר לו, בוא תשמע, בוא נתחיל. בוא תהיה איתי, בוא תעבוד איתי, אני אעזור לך, אני אתן לך, אני ארים אותך. אל תדאג, הכל יהיה בסדר. ככה הם עבדו את זה שנה, שנה ומשהו. אתם לא תאמינו את מה שקרה, מה שאני אספר לכם עכשיו. לאח הקטן, בוקר אחד, דופקים בדלת. מי זה? FBI, פדרלי. בוא, אנחנו צריכים אותך לאיזה כמה מילים, לכמה לחקירה, פה, שם. למה? מה קרה? אנחנו צריכים אותך. גילינו, הגיעו אליו, הגיעו לתוך החדר של החקירה, אומר, תראה, גילינו שאח שלך, חד ושלום, לכאורה, דופק כסף מהמדינה. אתה יודע שזו עבירה של 20 שנה. אמר לו, כן, אני יודע, אבל אתם בטוחים שהוא עושה את זה? כן, בוא תראה, גם אתה חתום על המסמכים האלה פה. נו, מה אתם רוצים ממני? שתהיה על עבד. אם לא, אתה נכנס ביחד איתו. טוב, תנו לי יומיים לחשוב. לא, עכשיו. עכשיו, אם לא, אתה לא יוצא מפה. הלחיצו אותו, הפיל את אח שלו. הפיל את אח שלו הגדול. מה, אבל איך זה יכול להיות? מישהו שאמר לי את זה בטלפון. איך יכול להיות את אח שלו? אמרתי לו, שתדע לך, שלעשות היום עסקים עם אנשים ושותפים, זה קשה. עם אחים, כל שכן שזה יותר קשה. הורים חכמים אף פעם לא ייתנו לאחים שלהם לעשות עבודה ביחד. ואם כן, זה צריך להיות מעוגן באורך דין ובחוזים הרבה יותר ממה שהוא לא היה לו מישהו עם איזה קרבה דם. הרבה יותר. למה? כי אם שם יהיה פגיעה, הפגיעה תהיה מאוד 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 קשה. כל יום אני שומע סיפורים שאני חושב שאני לא שומע אותם. אתה רוצה למשול בחיים שלך? אתה רוצה להיות אדון לחיים שלך? אתה רוצה להיות אחראי על הסביבה שלך? אתה רוצה להיות אחראי על החיים שלך? הפרד ומשול. קודם כל תפריד את מה? את האנשים הרעים סביבך. אחרי זה תמשול. אתה רוצה להיות זה שאחראי על החיים שלך? לא להיות ניזון מהסביבה? לא לחיות בשביל הסביבה? יש אנשים שחיים בשביל הסביבה שלהם. אם אין להם סביבה, אין להם חיים.
אם הורידו לה כמה עוקבים, כמה זה, היא יכולה לתלות חבל, להתאבד. למה? אנשים חיים בשביל הסביבה. אל תחיה בשביל הסביבה. תחיה בשביל עצמך. אל תחיה בשביל הסטורי. תחיה בשביל החיים. תחיה בשביל עצמך. אל תתייחס לסביבה. הסביבה לא תעזור לך. הסביבה תוריד אותך. הסביבה תהרוג אותך. בסוף תזכרו את זה. אדם שמעולם לא ישב בבית הימורים ולקחו אותו לשם, בסוף הוא ייפול, הוא יהיה מאמר. פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש. בן אדם שלא ישב עם נרקומנים מעולם, אם הוא ישב עם נרקומנים כמה פעמים, בסוף הוא יהיה נרקומן. אין דבר כזה שלו. בן אדם שחס ושלום יושב עם פושעים, עם עבריינים, לא יעבור הזמן. והוא גם ירצה שיהיה לו איזה בוס פה. הוא גם ירצה שיהיה לו איזה פייר קרדן. הוא גם ירצה איזה שעון רולקס ב-40 אלף. הוא גם ירצה את זה. למה? הוא מסתובב עם אנשים כאלה. אז הוא ירצה את זה. הוא אומר שלמה המלך, הולך את חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע. מי שהולך עם אנשים חכמים, בסוף הוא מה יהיה? חכם. ומי שהולך עם אנשים כסילים, בסוף ירוע. ילך עם אנשים רשעים, יורידו אותו, יפילו אותו, ולהתראות. רוב ההתאבדויות שיש לנו היום בארץ, זכרו מה אמרתי לכם, ככה עולה מדוח של משרד החינוך, שנת 2023-24, זה רק בגלל 95% מהבני נוער שהתאבדו בשנה הזאת, זה רק בגלל האנשים שהיו סביבם. הם גרמו להם להתאבד. הריצו עליהם טיק טוקים, השפילו אותם בסטטוסים, דיברו עליהם בקבוצות וואטסאפ, הרסו להם את החיים, והם התאבדו בסוף. למה? רק בגלל האנשים שהיו סביבם. קהל קדוש, אני לא אעלה אתכם יותר מדי, ואני רוצה שהשעה הזאת תהיה שעה של רחמים. ואני רוצה שבדעת השם אנחנו ניכנס לסליחות מתוך זה שאנשים ידעו. אם יש ספק שהחברה הזאת תוריד אותך לחברה רעה, אז אין ספק. אם יש ספק שהמקום שתלך אליו זה מקום רע, אין ספק שזה יהיה מקום רע. בחור לפני 4 שנים סיפר לי את הסיפור הזה על מנת שאני אספר אותו בשיעור. בחור, מותק של בחור, לא אגיד מאיפה הוא, לא אגיד ממה הוא, שום דבר. חברים, שכנעו אותו. 3 שבועות איילנד, מה זה כלום? בוא ניסע. 25,000, אין לי כסף, אנחנו נשים עליך. בוא רק תבוא איתנו. לא, מה יש לי לחפש שם, אני לא במקומות האלה. אמר להם, גם אנחנו לא במקומות האלה. לא, אני לא אבגוד באשתי אף פעם, חס ושלום, גם אנחנו לא. אני לא במקום הזה. שכנעו אותו בסוף. שבוע ראשון, תקשיבו טוב, קהל קדוש, תקשיבו טוב. שבוע ראשון, רק קניות. קוסומו, יולכים, טיטה, קניות לילדים, קניות למשפחה. תקשיבו טוב. אחרי זה, הולכים להים, סיבוב באים. אמר להם, אני רוצה, לא רוצה לבוא איתכם, אני רוצה להישאר פה. לא, תבוא, יחתה, אין שם כלום. שכנעו אותו או לא שכנעו אותו? שכנעו אותו. סליחה שאני משתמש בשפה כזאת זולה. אחרי היחתה, גם היה איזה שחתה, והיה כל מיני דברים שם, שהוא כבר לא זוכר אותם. הוא התעורר אחרי 24 שעות בחוף. ככה, עם עצמו. הוא הרגיש שעבר עליו איזה משהו. הלך, צעק עליהם, הלך, דיבר את דברים קשים. הוא חזר לארץ, הוא ניתק איתם קשר. אחרי שבוע אשתו אומרת לו, אתה לא נראה טוב. אתה בטוח שהכל בסדר איתך? באמת הוא לא הרגיש טוב השבוע. הלך, עשה בדיקות, איבד את הצבע שלו באור. גילו שיש לו איידס. הלך החיים! בחור עם 2 ילדים, נגמר לו הבריאות! למה? חברה. אנשים הורידו אותו לשאול תחתית. יכולים לשבת פה עכשיו כמה בחורים. טוב, מה הוא מדבר ככה? הוא קיצוני קצת, הוא זה. אתם זוכרים איך התחלתי את השיעור הזה?
מה אמרתי? אמרתי שיש אנשים שבאו אליי בסוף השיעורים ואמרו לי שדיברתי קשה ובקיצוניות. היום האנשים האלה, לא הרבה, פחות כמה אחדים, רוצים שאני אבוא ואני אעזור להם עם הילדים שלהם בדברים שאני דיברתי, שאני אמרתי שזה יקרה. ואנשים לא היו מספיק עם יד על הדופק עם הדברים הכי חשובים להם בכל החיים, שזה הילדים, שזה אתם, שזה הבני נוער שפה יושבים. שכל אחד ממכם יכול להיות בן אדם מוצלח, גדול, ענק שבחיים. רק אל תיפלו לחברה רעה. בפורים לפני 3 שנים, בחור אחד, תקשיבו טוב, פורים, למי שלא יודע, זה המקום של ה... זה היום הזה של האימורים, זה היום של הזה, בכמה מקומות. הלך איזה בחור אחד עם איזה מישהו, לאיזה מושב. הוא לא יודע לשחק בכלל, הוא לא יודע כלום. לקח אותו לאיזה רולטה, לקח אותו לאיזה זה, שם שם כמה מספרים. אני לא אעלה אתכם יותר מדי. הוא הפסיד את הכסף של החתונה של הבת שלו. הוא 25 שנה עובד בתעשייה אווירית, חסך 300,000 שקל, וכל ה-300,000 שקל בלילה אחד נגמר. למה? אשתו התגרשה ממנו אפילו. על מה? על חבר אחד. שחשבת שהוא חבר שלך, הוא בטוח לא חבר שלך. קהל קדוש, אני אומר לכם את זה, לקראת הסיום של השיעור, שאני מקווה מאוד מאוד מאוד, שמהשיעור הזה שדיברנו אותו פה היום, קודם כל שאף אחד לא ייפגע, אבל אם מישהו שפגעתי בו, אני מקווה שפגעתי בו בול, כי זו הייתה המטרה של השיעור. שבן אדם יתעורר בדיוק מאיפה שהוא נמצא בו. שבן אדם יבין, או שהבחורה פה תבין, שהצדיקה פה תבין, שהמקום שאתה נמצא בו זה מקום אבוד. זה מקום שאפשר ממנו רק לרדת למטה, רק להידרדר. לעלות אי אפשר. כי אומר הרמב״ם, החברה הרעה יכולה להוביל אותך למקומות הכי הכי נמוכים בעולם. קהל קדוש, אני מקווה שהעברתי את המסר בצורה שאנשים הבינו אותה. אני מודה בראש ובראשונה למשפחת אליהו היקרים ולמשפחת ביטון שהזמינו אותנו היום לפה לשיעור הקדוש הזה בעשרת ימי תשובה הקדושים, שזה ימים שהקדוש ברוך הוא לא רק בשדה, הוא נמצא פה איתנו ביחד בכל זמן ומחכה שעוד יהודי אחד, קודם כל, לא יחזור בתשובה ויהיה דתי ויהיה חרדי. שעוד יהודי אחד יפסיק לעשות מעשים רעים. אחרי זה תתחיל לעשות גם מעשים טובים. זה המטרה של עשרת ימי תשובה. שובה ישראל עד השם אלוקיך. ככה אומרת התורה. לשוב לשם יתברך בימים האלה, כמה שהימים האלה, ימים שהם נשגבים וחשובים לאבא שבשמיים. ואני מודה מאוד פה למשפחה ולכל הקהל גם שהגיע והוא שמע אותי, ותכף אנחנו גם עושים גם את הסליחות. אז באמת, הודה רבה פה לכולם. אני מקווה שהשיעור הזה היה באמת לאוזניים הנכונות, ושאנחנו כולנו פה והתחזק ממנו. ובעזרת השם, מי שירצה להזמין שיעור תורה, אם זה לבית, אם זה לבית כנסת, כמו שהמשפחה פה הזמינה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. אורן אליהו הצדיק, אני מודה לך מאוד, תודה רבה על זה שהזמנת אותנו, ומי ייתן, ותמיד אנחנו נעשה כמה שיותר שיעורי תורה ביחד, ושאנחנו בעזרת השם, אנחנו נתבשר בבשורות טובות, כל עם ישראל, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישמור על כל חיילי צה"ל, והשיעור הזה יהיה מגנה ומצלה על כולו, על כל עם ישראל, בכל מושבותיהם, שבעזרת השם יזכה לגאולה אמיתית, שמשיח צדקנו יגיע במהרה בימינו, ושעם ישראל יהיה ראוי ונכון, במיוחד בזמנים האלה, ושיהיה פה לכולם, גם פה וגם בבית, שנה טובה וגמר חתימה טובה בעזרת השם במהרה בימינו. ותודה רבה לכם, ושנזכה לכל הישועות במהרה בימינו,
אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אמן.